תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. כמו בכל תוכנית, מעבר חד. לנושא שאני רוצה לדבר עליו. כולם היום מדברים על דור האינסטגרם, כל היום הם בטלפונים וזה. אז נכון, כולם מכירים את הקריקטורות שמשוות בין הדור של פעם לדור של היום. ילד בעבר היה נלחם ככה לא להיכנס הביתה ולהמשיך לשחק ולהשתולל בחוץ עם החברים, לעומת הילדים של היום שרק רוצים להגיע הביתה ולהיסגר בחדר עם זה עם המחשב, או היום בכלל עם הסמארטפונים. אנחנו מכירים את זה. היינו יושבים ככה יחד עם החברים, משחקים יחד או מדברים אפילו על החיים. היום חברים זה הפך להיות מספר. מספר שגדל בפלטפורמות השונות ברשת החברתית, באינסטגרם, בפייסבוק, סנאפצ'אט. בעבר אדם היה עובד קשה ולומד שנים כדי להפוך לבעל מקצוע מכובד ולפרנס את משפחתו ולהתקדם בחיים, ולמעט שהיום מחפשים דרכים קלות כדי להתאשר וליהנות מהחיים. הסיבה הראשונית לשינוי כמובן, לדעתי, הינה הרצון להגיע לאוכלוסיות יותר דומות באופן, באופי ולהשתמש בפלטפורמה, ובנוסף גם חיזוק הביטחון העצמי על ידי הצגת חיים מעניינים ומאושרים. אך מה שמעניין בעיקר את הדור שלנו, זה החשיפה והפרסום שתומן בתוכו את הדרך להתפרסם ולהתאשר בגלל הפרסום. יש תיאוריה שמסבירה שהחברה מציבה מטרות ויעדים שהאינדיבידואל שואף להגשים אותן, כמו עושר, פרסום, מעמד, יוקרה, אבל לא לכולם תמיד יש את הכלים והמשאבים להגשים את המטרות האלה, ולכן נוצר מתח אצל האדם שיכול להיפטר על ידי עבודה קשה והשגת המטרות, או דרך פשיעה וכדומה. היום החברה שלנו משדרת שהאידיאל הוא יופי ושלמות, חיי יוקרה ומותגים, כך שכל אחד שמחזיק מכשיר עם תקשורת לעולם הרחב מודע לשאיפות האלו. ולרוב האוכלוסייה אין באמת את הדרך להגיע לכך, ולכן הם מחפשים דרכים אחרות להגיע למטרות האלו. דרכים קלות יותר להתפרסם, לעשות כסף. דבר הזה עולה במקביל עם עולם השיווק והפרסום של מוצרי טיפוח וביגוד וכדומה, שזיהו את הצמאה של האנשים להגיע למעמד הזה. ולכן הם מציעים כסף רב לכל אדם שמצליח להתפרסם בצורה הזאת. מה שפתאום מאפשר למיליוני צעירים להגשים את המטרות החברתיות שבעבר לא היו אפשרויות לצעירים. היום, כששואלים ילדה קטנה מה היא רוצה להיות, היא ישר עונה דוגמנית או אושיית אינסטגרם, כי זה מה שהחברה כיום מלמדת, שאלו הכלים להיות עשיר ומצליח. לכן הדור הנוכחי עסוק בלייפות את עצמם, להגדיל את מספר החברים ברשתות החברתיות על ידי פרסום תכנים אטרקטיביים ומעניינים, אבל הם שוכחים כמה יפה העולם בחוץ, של סתם לשבת פשוט וליהנות מלצפות בעוד טיול טבע וליהנות עם החברים ולראות איזו שקיעה יפה. הם שוכחים מה זה עבודה קשה. מבחינתם, היום זה להוריד חולצה ולהצטלם בלבוש מינימלי ולקבל עוקבים ופופולריות וכך בעצם להתפרסם. אלה החיים המיוחלים. אז אולי אנחנו, הדור הקודם, צריכים להראות להם, לנתב אותם, לשלב בין השניים, שילמדו לשאוף באמת. יש להם כישרונות, יש להם שכל. בואו נעזור להם לנתב את זה למקום נכון יותר. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.